השמיים הם שלי, כאן אני מרגיש כמו שאני רוצה לחיות, רוצה להיות בין התקוות שמשתנות, כאן השמיים הם שלי. מזל טוב אח שלי עומר. תשמע, רציתי להקריא לך ברכה רצינית, משתפכת מכל הלב, אבל זה כבר עשיתי. הבוקר כתבתי לך, שלחתי לך, אתה יודע, גם בכל זאת אני לא בן אדם כזה רציני. אז אחי, מאחל לך הרבה בריאות, אושר, מזל טוב, שכל מה שתרצה יתגשם לך, נחת מהמשפחה. אני מודה לך שאתה תמיד יכול לתת לי יד ולעזור לי. הלו, איפה אתה? מזל טוב אח שלי. כאן סיפרתי את סיפור חיי, כאן אני נושם את אוהביי, להתאכזב, להתעצב ולנצח כל כאב, כאן סיפרתי את סיפור חיי. אמריקו היקר, 50 שנה זה לא צחוק. מכיר אותך מהגן וזוכר את הימים בלוריה עם ההקראה של האנציקלופדיה במרפסת ואת התריסים במדרגות. אתה חבר אמיתי שתמיד יהיה שם בשבילך, תמיד לוקח ברצינות כל דבר שעושה, עושה את זה מושלם, שתמשיך להיות כזה מצטיין בהכל, עם המשפחה, בעבודה החשובה ועם החברים, שנמשיך להיפגש רק בדברים שמחים, שיהיה לנו כיף, עוד הרבה זיכרונות ובילויים לשנים רבות, שיהיה לך אושר, אהבה, שמחה לעוד המון שנים, ואוהב אותך מכל הלב. מעליי יודעים קצת לפניי. אמריקו חמוד שלנו, אני מנצל פה את הנסיעה בבולט טריין מטוקיו לקיוטו כדי לאחל לך מזל טוב. לא צחוק הגיל הזה שלך, חתיכת זקן, אבל אנחנו הצעירים מסתכלים עליך ואומרים איזה אחלה בחור אתה, למרות הגיל, צעיר במחור, חמוד, חבר נהדר, אבא למופת, איש משפחה, אין עליך. אז הרבה מזל טוב, הרבה הצלחה, הרבה כיף, תמשיך ככה, עוד הרבה שנים טובות. לאיזה בוקר חם, לאיזה בוקר קר, ניטו. עומר היקר, עומריקו, חבר שלי משכבר הימים, אני מאחל לך קודם כל יום הולדת שמח והמון בריאות והצלחה. תישאר כמו שאתה, גבר שבגברים. אני אוהב אותך מאוד ועלה והצלח, ושנהיה בקשר תמיד. רק השמיים מעל. טוב ליום הולדת. איזה? 50. 50. למי? יוהו? לעומר. עומר, יופי. אמריקו, מזל טוב, יום הולדת 50, ברוך הבא למועדון. שאר הברכה שלי הגיע לך בכתב, חג שמח. שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני ומתחתם אני עדיין שם. עומר היקר, אז לרגל 50 אני מאחל לך אושר באלף, אושר בעין, בריאות בבית, אהבה באלף, שמחה בשין, ואת כל הטוב שרק אתה מבקש ומחפש. שתמשיך לדעת ככה לזהות מהו העיקר, ולדעת ככה להעיף מעל כתפיך את מה שתפל, ופשוט להמשיך לצמוח וליהנות מכל מעשה ידיך.
באהבה ענקית ענקית, פשוט הנאה, וכיף גדול בהמשך הדרך, ושהדרך תהיה עוד ארוכה. גם עברת 50, שיהיו לפחות עוד 50, אבל בטוב ובנועם. אז חיבוק ענק ענק והמון המון מזל טוב. היו כאן חכמים וגם צודקים. עומר, שלום. עומר היקר. אני רוצה להגיד משהו. עומר, אח שלנו היקר, מזל טוב למולדת 50. ביקשו שנכין לך איזה סרטון. זה שניידר. שניידר ביקש שנכין לך איזה עזוב, סרטון. חוץ מההוראות שעדיף עשה לנו, יומיים עבדנו עליהם. וואי, נראה אותה. טוב שיש לכם מולדת 50 פעם אחת. עומר, הבאתי אפילו תמונות מהתקופה שהיה לי שיער, שהסף היה פחות לבן. נכון. אנחנו מאחלים לך מלא מזל טוב, אושר, בריאות, שמחה. שמור על עדי. מלא סקס. לא, מה זה קשור? ילדים שומעים את זה. אז מה, הם לא יודעים איך הם באו לעולם. והעיקר שתהיה מאושר ותשמור על עצמך, אתה ממשיך לעשות חייל בעבודה. כן, שמור עלינו. כן. שמור על עצמך. ביפרים בעניינים. תמשיך לפנק אותנו עם האוכל הטוב. הגז. עם הספסלים האלה שהוא הבטיח לי. כן, בנה לי פה שולחן, הצגה. נדע, כבר שנה אין לי נדע בגינה, הבטיח לי שהוא יבנה לי. עכשיו לזוהר אתה צריך להכין עוד... כן, זוהר עם הגינה, מסכן זוהר, לא יושב על מזרח. אוהבים אותך, אח שלנו. מאוד, שמור על עצמך. נשיקות, ביי. היו תמימים וגם הרבה חולמים, בין יריבים לאוהבים, בסוף קוראים לנו אחים, ברחובות הלבבות האבודים. עומר היקר, אהובי, לכבוד יום הולדת 50 אפשר סוף סוף לגלות את האמת. עומר, אני נמשך אליך. אני נמשך אליך, אני יודע שאתה נמשך אליי, והגיע הזמן לומר את זה בגאווה, ולכבוד זה אני רוצה לשיר לך שיר של הביטלס, וזה הולך ככה. I wanna be your lover baby, I wanna be your man, I wanna be your lover baby, I wanna be your man, I wanna be your man, I wanna be your man. מזל טוב עומר, אוהב אותך עד 120. אלייך בבקשה. אני רוצה להגיד שאם אני מפרגנת לטל מישהו, זה רק אותך, כי אתה באמת בן אדם נדיר, ואני מאחלת לטל מישהו כמוך. מה אם לא מישהו כמוני? ואני רק, יש לי בקשה, כשאתם ביחד, תפסיקו לטנף כל הזמן, כי יש לכם ביחד פה מלוכלך. וחוץ מזה, אתה הבחור הכי מוכשר, חרוץ, אדם מדהים, ואין מה לומר, זכיתי שאתה חבר שלי, אוהבת אותך ממש. רק השמיים מעליי יודעים קצת לפניי לאיזה עומר, יחתיך, אתה בן 50? הוא בן 50, אתה קולע את האדם? עומר בן 50. עומר, חבר יקר, חבר מוכשר, מולטי טלנט, מולטי טסק, מולטי לב ענק. מזל טוב, אני מתה עליך. אני מאחלת לך שתגשים את החלומות, שתמצא חלומות חדשים גם להגשים, כי וואלה, אתה מגשים מלא. שאתה והמשפחה שלך תמשיכו לחיות בהרמוניה, באהבה, בשגשוג, בשמחה. מאחלת לך מלא הרפתקאות חדשות, ושנמשיך תמיד להיות חברים טובים. Love you. איזה בוקר קר נתעורר מחר, רק השמיים. עומריקו היקר, יום הולדת שמח, פאקינג 50, מי היה מאמין. לפני רגע עוד עשינו סופגניות אצלך. תדע שאני אוהב אותך המון, שיהיה לך המון מזל טוב ושמחה ואושר ונחת מהילדים ומהעבודה ומהחיים. יש לך שמחת חיים ואני למדתי ממך הרבה דברים. בקיצור, אני מאוד מאוד אוהב אותך, למרות שאנחנו לא בקשר יומיומי, אבל אתה חלק מהדם שלי, והמון המון מזל טוב ו-love you. ביי ביי. שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני
ומתחתם אני עדיין שם.